בסוף הוא מחפש משהו שמלא לו את החיסרון. כן. אני חושב שאולי דבר אחד שאפשר לעשות עם החיסרון זה באיזשהו מקום לדעת שהוא קיים, זה צעד ראשון. בוא נעצור פה שנייה, למה לדעת שהוא קיים? כי אם לא תדע שהוא קיים, הוא ילדוף, הוא יזכיר לך שהוא קיים. או שתגיד לו, זה נמצא, זה נראה קל. אני חושב תעצור. אם היית כל כולך מבין שבכל דבר יש חיסרון, אז לא כל כך היית נעול, זה שאתה רוצה למצוא מישהי. מה אתה כל כך רוצה לך? אם היית יודע בטוח שבעוד שנה אתה תרגיש רק כמו היום, היית גם זה? לא, אבל אז יהיה לי יותר טוב. כי עוד לא באמת הגעתי למצב. אם היית בטוח ב-100% שלא משנה איך צריך את הגלגל, תמיד יהיה חסר לך משהו, ובאותו מידה אפילו, כי אתה מתרגל, אז למרות שאם הוא הכיר מישהי, יהיה לו יותר רע מהיום. למה? בוא נדבר על זה שנייה. למה אם הוא הכיר מישהי ויואב אותה? אז אחר כך כשיהיה לו רע, יהיה לו רע יותר מהיום, מסיבה פשוטה. היום הוא יכול לברוח, לחשוב, אם יהיה לי מישהי, יהיה לי יותר טוב. אחרי שתהיה במישהו ורואה שזה לא יותר טוב, אז הוא אומר, רגע. אין לי לברוח. אין לו לאן לברוח, זה יותר חמור. היום אתה עוד יכול להשלות את עצמך. יש לך רקנות פנימית, אתה אומר, כן, אבל אני מכיר מישהי לי טוב. אתה לא צריך שאתה מכיר מישהי, והיא הכי אוהבת אותך, ואתה הכי אוהב אותה, ואתה מרגיש רקנות פנימית. אתה אומר, מה אני אעשה? זה מה שקורה. זה מה שקורה, זה לא קורה בדרך, זה קורה תמיד. אבל מה זאת אומרת, אבל יש אנשים שאין להם. רק למי שחושב ככה, תרכז, תרכז. תמיד כשאתה מקבל את מה שאתה רוצה, אתה מרגיש יותר מאשר קודם, אחרי. זה אצל כולם? תתרכז. כשחסר לך משהו ואתה מקבל אותו, אתה מרגיש טוב. בסדר? אחרי שאתה מתרגל אליו, אתה חוזר להרגיש רע. אבל תמיד הרע יותר גדול, הריקנות תמיד יותר גדולה. אבל אתה בעצם אומר שרוב רובם, או של לא רובם, אנחנו מדברים, זה תלכת על הריקנות כזאת, כבר מרגישים לך שיש לו ריקנות? אתה לא יודע את זה. תראה, אני לא מסופתח, אז אני אומר לך שכן, תבדוק כולם, כל מה שהם עושים זה למלא את הרקנות שלהם. מביאים ילדים כי רקני להם החיים, כועסים על הילדים כי רקני, אוהבים את הילדים כי רקני, כל מה שעושים כי רקני. תבדוק את זה, תבונן. אומרים שהחיים שלהם לא רקניים כי הם רקניים, אומרים למה אתה אומר שהחיים רקניים? לא רקניים. אמרת שכדאי לא להגיד, כי זה בא מתוך רקנות. אני חושב שכדאי שתבין את המנגנון. אנחנו מתעסקים להבין. עוברים דירה כל כמה זמן, כועסים על אלה שעוברים דירה, החיים רק עניים, אז הם לא מסוגלים להיות בעבור. לא, אנשים צריכים רק היום שיגיד להם מה לעשות. אז איפה נקודת האור פה, כאילו? אם אנחנו מדברים פה על דברים שהם שליליים, כאילו, וכולם יש להם ריקנות, אז מה? נקודת האור נמצאת בחוץ בשמש. אבל בצד השני של כדור הארץ, עכשיו זה... אנשים שריקנים להם בחיים, אז הם כל כמה שנים עוברים דירה. אבל אנשים שרקנים להם בחיים, מצד שני, הם גם לא אוהבים אנשים שעוברים דירה. כי אם החיים שלך לא רקניים, אז גם טוב לך פה, וגם טוב לך אם מישהו רוצה לעבור דירה. אבל אם רקני לך, אתה אומר, מה, אין לי כוח לדברים האלה. נכון? כי אתה רקני, אתה אומר, מה, זהו, מה, עכשיו נעבור, מה יצא לי מזה? אבל אם היית מבין מה טוב בכל דבר, אז גם טוב להישאר פה, ולא לעבור, אבל גם טוב לעבור. בגלל שרקני לך, אז אתה לא רוצה לעבור. אז לא לכולם יש רקנות, אתה לא אומר שלכולם יש רקנות. תמיד. אבל יש אנשים שיש להם... מה לדוגמה? רמה כזאת כנראה, ויש כאלה שהם כן, יותר מבסוטים ומרוצים מהחיים ומה... תראה, השאלה היא זה ברגע נתון, השאלה היא ברגע מסוים כמה זה מתבטא אצלך. אבל זה תמיד כאן, זה כמו רעב. אתה תמיד רעב, הגוף שלך תמיד צריך אוכל. השאלה כמה אתה רעב עכשיו. תסיים את האוכל, תהיה רעב עוד פעם. תהיה סביר, תהיה רעב עוד פעם. ככה זה חוזר על עצמו. אבל מאוכל אתה לא מצפה שמלא לך את כל השובע. למרות שאיכשהו אתה כן מצפה, אבל אם אתה ממש בטוח שזה ימלא לך את הפתרון, לפתור לך את הבעיה, ואחר כך אתה רואה שזה לא פתר, אז אתה עוד יותר בדיכאון. ככה זה עובד, תשאל אנשים מצליחנים שנכנסו לדיכאון, למה אתם בדיכאון? תגידו לך, כי גילינו שכל מה שאמרו לנו שיעזור, לא עזר. יעזור, מה זאת אומרת? בפסיכולוגים אמרו להם? לא, בחברה. בחברה שלנו אמרו, אם תצליח להשיג את זה ואת זה וזה, יהיה לך טוב. ואלה שהצליחו להשיג, והיה להם טוב, ונכנסו לדיכאון, הוא יותר גדול מאשר של אלה שעוד לא השיגו. כי הם כבר יודעים שזה לא, שהפתרון לא עובד. אולי הם מרגישים שהם בזבזו זמנם. נכון, נכון.
גם, גם, גם. אבל לא אכפת להם בזבזות זמנם, פשוט אין להם פתרון מה לעשות עכשיו. לא מצאו תרופה. הם לא יכולים לברוח לשום מקום. אני חושב לגבי מה שאמרנו לפני זה, כי פעם מישהו אמר לי, שוחחתי עם מישהו ברמן, הוא אמר לי, אנחנו כאן כדי להתפתח, כאילו להתפתח. ברמן אמר לך את זה? לא, סתם אמרתי, לא חשוב מי זה. לא חשוב מי זה, הוא היה... הוא היה סטיש. זה לא משנה אם הוא ברמן או לא, זה סתם בגלל מה, זה שהייתי ילד שלו, והוא בחור אינטליגנטי. נו, מה זה משנה? תתקדם, אמר לך שאנחנו יודעים להתפתח, ו... אז זהו, זה כאילו לגבי החיסרון, אז כאילו... תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה עכשיו לוקחים אותך למחנה עבודה. תמיד חלמתי על זה. לוקחים אותך למחנה עבודה ומעבידים אותך בפרך. כל פעם שאתה מסיים לבנות את הבניין, הורסים, אומרים לך תבנה מחדש. אתה אומר, למה, מה זה נותן לי? אומרים לך זה כדי להתפתח. מה אתה אומר? אתה אומר, כן, טוב מאוד, זה להתפתח, אז זה... לזרום. להתפתח לאיפה? להתפתח למה? איפה זה נגמר ההתפתחות הזאת? לא, רק... להתפתח לאן? אדמה ותקווה. אולי משהו שהוא להשכלה, ללמוד. ומה איפה? אולי התפתחות רוחנית. יש לזה סוף? אני... כי אם אין לזה סוף, מה זה נתן? אני לא טוען אם יש לזה סוף, לא מדבר על זה עכשיו. מה זה משנה התפתחות רוחנית או לא רוחנית? בתכלס, אם בסוף אתה תמיד רוצה יותר, אז מה זה נתן לך? אני לא אומר שאתה תמיד רוצה יותר, אני לא אומר. אבל תבדוק את זה, אבל כל בן אדם תמיד רוצה יותר. אתה מכיר, אתה עכשיו, אתה. אם אתה רוצה עם את העיניים, אתה יכול לדמיין דבר אחד, שאם יהיה לך אותו לא תרצה יותר? אתה. איזה דבר? זאת אומרת, אם אתה נותן לי את זה, מספיק לי, לא רוצה יותר. קשה, אולי זה טבע החיים. זה טבע החיים. אבל מאחר שזה טבע החיים, לכן לא יעזור לך שיהיה לך יותר. אז מה הפתרון? הפתרון זה קודם כל להכיר את המציאות ולא להתחמק ממנה, כי אם תנסה להתחמק היא תרמיץ לך. קודם כל דע... חיים זה שכל מה אנחנו רוצים יותר ויותר ועוד. קודם כל תכיר בכך, קודם כל תכיר בכך. ואני עושה. יפה. עכשיו מפה אנחנו נכנסים לעמוקים, צוללים. עכשיו בעיקרון השאלה היא זה למה בן אדם חווה חיסרון בדברים. זאת השאלה. זאת אומרת, אתה אומר מדובר פה בתופעה כללית, אבל היא תמיד ביסודה. מה זאת אומרת? היא נובעת בחשיבה מעוותת ולא נכונה. משהו כזה. טוב, עכשיו בואו ניקח דוגמה, שכל אחד יביא דוגמה למשהו שגורם לו לא לאהוב את עצמו מספיק, לא לאהוב את החיים מספיק, שזה בעצם שהוא רואה חיסרון במשהו. כי אם לא היית רואה בעצמך שום חיסרון, אז היית אוהב את עצמך, אז לא היית צריך שיעבור אותך. וזה הסיפור כולו. אז שכל אחד ימציא משהו שהוא חושב שזה סיבה שבן אדם לא אוהב את עצמו. אתה, כן. אני, את האמת... רק את האמת. רואה איזה ביזיון בעצמי שאני לא שלם. הכוונה שיש לי חסרונות זה מבזה אותי. אוקיי, אז מה החיסרון? תגדיר אותו. עצם זה שאני מרגיש חיסרון, או שלא הכל כרצוני. הבנתי, הבנתי, נו. הוא אומר שהחיסרון שלו, בעיניו, זה זה שהוא חושב שיש לו חסרונות. תראו, בואו נתקדם כבר לשלב הבא. בסופו של דבר, חיסרון זה נובע מכך שאתה חווה שיש משהו שהוא נגד רצונך. כי אם אתה רוצה את זה, זה לא חיסרון. נכון או לא נכון? כן. זה מה שעשיתי. המהות של החיסרון אתה מבין שזה זה שאתה לא רוצה אותו. החיסרון? דוגמה. עכשיו, ולמה אתה לא רוצה אותו? עכשיו אני אקדם לכם גם קדימה בתכלס. אין שום דבר שאתה יכול לרצות אותו. באמת בשלמות. למה? תראו, מה אמרנו? למה בן אדם חווה חיסרון? כי הוא לא רוצה את זה. אבל, ולכן הוא חווה חיסרון. בגלל שהוא חווה חיסרון, אז הוא לא אוהב את זה. אם הוא לא אוהב את זה, אז הוא צריך שמישהו יגיד לו, בוא תאהב את עצמך עם זה, אבל זה לא עוזר, כי יש חיסרון. אוקיי? עכשיו, למה אתה לא רוצה את זה? עכשיו, השאלה היא, האם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא ירצה את כל החסרונות שיש בעולם, או שלפחות שהוא יוכל לרצות אותם. לא שהוא רב לרצות אותם, לפחות שתהיה לו אופציה להגיד, אני יכול לבחור לרצות את החיסרון. לדוגמה, בואי ניתן לכם דוגמה. קחו דוגמה. זה נגיד חלק ראשון, בסדר? אוקיי, יש לנו עוד חלק שני. עכשיו, בכל ספר יש חיסרון. מה החיסרון שאתה יודע לשאול? עכשיו, השאלה היא, זה האם הבן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא יאהב את החיסרון בשלמות.
כי אם לא, אתה תמיד תלך לסדר. איך שלא צורם את זה, אם סוגי ובלי סוגי, לא משנה מה. זה שיש את האפשרות הזאת, האפשרות הזאת, כן? על ידי חצי כוס מלאה, ואפשר? אני לא יודע. לא, למה לא? זה אפשרי, תראי, חצי הכוס המלאה זה יעבוד לך, אם תסתכלי רק עליה. אבל אז כבר לא חצי כוס מלאה. ומלאה לגמרי. כן, ולכן זה לא עובד לנו, חצי כוס מלאה. כי תמיד ילך את הרגע, אבל יש גם ריק, בסדר? בואי נניח שיש בזה יתרון. את אומרת, בואי ננסה להגיע למטרין. יש לך רצון לקרוא את מה שיש פה ומה שיש בחלק 2. בסדר, עכשיו, את אומרת, בואי נסתכל לחצי הכוס המלאה, שיש פה את מה שיש בחלק הראשון, נכון? בואי נסתכל לא, בואי נסתכל פה על זה שיש בזה מה שיש בחלק הראשון. עכשיו, מה זה זה נקרא חצי הכוס המלאה? עכשיו תסתכלי. יש לי עוד דוגמאות. בואי נדבר על זה. כן, עוד דוגמאות על זה. למשל, שזה יופי... לא, לא, בואי, תסתכלי. שיש לו את היתרונות של החלק הראשון. אוקיי. עכשיו, תמיד בתוכך יש רצון גם לחלק השני. לכן את אף פעם לא יכולה, תקשיבי עד הסוף, לכן את אף פעם לא יכולה להגיד, אני יכולה לחוות שלמות מחלק א', כי בתוכך יש גם רצון לחלק ב'. עכשיו, מתי כן תחביא שלמות בחלק א'? אם כל הרצון שלך, אם כל מה שתרצי, יהיה רק את חלק א', אז תחביא שלמות בחלק א'. אני לא אמרתי שאת יכולה, אמרתי לה עיקרון. אם תצליחי להגיד, אני רוצה רק חצי כוס מים, אז היא שלמה, היא בחצי. השאלה אם את באמת רוצה רק חצי. כי אם את רוצה רק חצי וממלאים לך יותר, יש בזה חיסרון. נכון? אבל היא לא שלמה, הרצון שלי. תקשיבי, כל זמן שאת רוצה יותר מדבר אחד, תמיד תרוויח חיסרון. נכון. כל דבר שאת מסתכלת, אם יש לך שני רצונות, אז תגיד, אלא אם כן, כל מה שאת רוצה יש בדבר. עכשיו, את צריכה להגיע למצב שכל מה שאת רוצה יהיה בדבר מסוים. אבל שום דבר לא יכול להיות בו, אפילו רצון אחד שלם לא יכול להיות בו. למה? למה? בשום דבר. בחיים? לא, שנייה שם. אין שום דבר בעולם שאתה יכול לחוות, כי בסופו של דבר, אני זאת אומרת, אני רוצה דבר מסוים, אבל בשום דבר אין שום דבר בשלמות. אוקיי. זאת אומרת, גם אם נאמר אני רוצה רק את זה, אבל מה שאת רוצה בזה, לא יכול להיות בזה בשלמות, כי זה לא שלמות. כי לא משנה מה את רוצה, אבל שלמות אין בשום דבר, כי זה לא שלם, מבחינה אובייקטיבית זה לא שלם. אז אם אובייקטיבית זה לא שלם, אז איך אני יכולה לחבור בזה שלמות? כשאתה אומר בשום דבר, אני לוקח את זה לשום דבר עוד גם. תסתכל, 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 תסתכל. רגע, תסתכל, שנייה. יש מחשבה, חושבת. המחשבה בכל שנייה נמצאת על אלישות אחרת. נגיד, אתה חושב שולחן, כיסא, בית, אהבה, אין אהבה. תמיד יש לך בראש מחשבות. עכשיו, בכל מחשבה, מה אתה מרגיש? לפי מה שאתה חושב. אבל המחשבה אין שום דבר שכשאתה חושב עליו שיש בו שלמות. המחשבות שרצות לך בראש, אף אחת מהן אין בדבר מושלם. ואני אסביר לך משהו עוד יותר ברמה הלוגית. לא יכול להיות פה גם דבר מושלם. למה? כי מושלם יותר גדול מהמחשבה שלך. המושלם, הוא לא יכול להיכנס למחשבה שלך. גם אם היה משהו מושלם, אתה לא יכול לחשוב עליו בצורה מושלמת. כי הוא גדול מהמחשבה. כי אתה חושב על משהו. משהו מגודר. כדי לחשוב על משהו, כשאתה חושב על משהו, זה בעצם, אתה חושב על משהו שהוא לא. אז אתה לא יכול לחשוב על משהו מושלם בראש שלך. לכן אתה לעולם לא יכול לחוות שלמות. אני קראתי, שמעת על הספר... רגע, לפני כן. מה הבנת, תסבירי. למעשה זה מין פרדוקס, שאף פעם לא יכול להגיד פתרונות. זה לא פרדוקס. זה בעיה לא פרדוקסלית. זה בעיה... אין פה פרדוקס. אז תכף נגיע לשם. שמעת על הספר... שנייה. כן, תסבירי. תמיד נחווה חסרונות, מכיוון ששום דבר כל עוד לא קיים כאחד, כי כל זמן שאין רק אחד בעולם, אז תמיד יהיה לו חיסרון. וגם אם יש, את לא יכולה לחשוב עליו. ואני לא יכולה לחשוב עליו כי הוא גדול מתפיסתי. כי תפיסתי פירושו ביחס למשהו. כן. תפיסתי פירושו תפסתי, לתפוס חלק מי. כן, זה נפרדות ואחדות. נכון? נכון, משהו כזה, כן. אם תצליחי בשכל שלך לתפוס אין סוף, אה, אני חושבת על הנסוף, יש לי הכל. אז מה שהתקראתי פרדוקס והשלחתי את זה על ההגדרה שלך, ולשאול האם יש,
האם יש נקודה שאני יכולה להסתכל על איך שהצגת את חלק ראשון, ולהגיד, עכשיו, יש מלאות עבורי. אין לך אפשרות. אין לי? אני אסביר, זה מה שניסיתי להסביר לך קודם, כי זה תמיד... תשתיק את זה בבקשה. הלו. יפה. טוב, אני מסביר עוד פעם, זה תמיד ביחס למשהו. כשאת רוצה משהו, עצם זה, עזבי לא אכפת לנו בכלל מהרצון. כשאת חושבת על משהו, ואת מבינה מהו, את בעצם חווה חוסר שלמות. כשאת יודעת שאת קיימת את חווה חוסר שלמות, כי את יודעת שיש משהו שהוא לא את. יפה. אז מה הפתרון? ומכאן ניתן את הפתרון בצורה קצרה. ולמה ניתן את הפתרון בצורה קצרה? כי הפתרון הוא מאוד ארוך ולא ייכנס. אז צריך לתת לו בצורה קצרה, ואחר כך נאריך בו ונפרד. הפתרון בצורה קצרה חוזר למשפט שנקרא להיות אלוהים שאתה שאלת אותו. מה הכוונה להיות אלוהים? הכוונה היא להחליף את המנגנון שיש לך בראש. אם אתה היית מצליח לחשוב על דבר והיפוכו בו זמנית, אז היית מצליח לחשוב על הדבר ועל ההפך שלו בו זמני. זה תפחרש. מה זה עוזר לך? ואז אתה יכול לחוות שלמות. למה? כי בכל דבר אתה יכול לחשוב עליו ועל ההפך שלו. אני חושב שלי קורה. רגע, שנייה, תחכה, תמתין. אז גם? תמתין, בן אדם, תמתין.